אני מצטערת. אני לא יודעת איך להתנצל על זה, אני ממש מצטערת. את לא צריכה להתנצל. זה נחמד מצדך, אבל אני ממש מצטערת. אני לא יודעת מה קרה לי, אני מצטערת כל כך. אני לא מצטער. לא? זה היה לי מאוד נעים. האמת היא כבר די הרבה זמן אני מחכה שזה יקרה. אז היינו בתמונה הזאת. היא נהדרת. טוב, כל התמונות נהדרות. אתה מאוד מוכשר, בן. תודה. אני חושבת שזה יכול להיות... אני אדבר עם אביחי. הבעלים של הספר, אני חושבת שיש לו עין טובה. אני אדבר איתו על הרעיון, הוא בטח, אני חושבת שהוא יתלהב. למה שלא יתלהב? אלה תמונות נהדרות. בסדר. אני אדבר איתו בהקדם. כן, כן, למה לא? אם יש משהו טוב, אז שווה ללכת עליו מיד. כן, אני חושבת שאני אדבר איתו כבר מחר. טוב. טוב. את בסדר? מה? אני אלך עכשיו. ובן, אני חושבת שעדיף שלא תבוא מחר בערב לארוחת ערב של דן. כן. כנראה צודקת. לאט. אני למזוודה להביא מגזין. אני הולך להכין תה. רוצה גם? מה? תה. כן, תודה. 2 סוכר. זית. מה? כבר שכחת? 2 סוכר זית. היי, נוגה, מה העניינים? אני מפריעה? אז תהיי מצחיקה. בדיוק הכנתי תה, את רוצה גם? כן, אני רואה שהכנת. טעים לך? זה עוד חם. מה את אומרת? תעשי פו. נוגה, בואי נשתה ונלך לישון. נוגה? את יכולה לשתות את שלי. אני צריכה ללכת לסידורים. ככה את יוצאת? זה מגניב, לא? יש בזה שיק מסוים. שלום. אולי תרדוף אחריה?
שלום גם לך, אדון שוקו. אם את בחורה, למה יש לך כינוי של גבר, אדון שוקו? אין לי כוח שיתחילו איתי. אולי תעשי ניתוח לשינוי מין ותסגרי עניין, אדון שוקו. לא, אני לא רזה. למה? אין לך מה לדאוג, יהיה לך מה לתפוס. אז מתי את באה לתפוס? אני מרגישה שאתה לא אתה, מה זאת אומרת? מה זאת אומרת? עושה סטנדאפ במקום פשוט לדבר, דבר פשוט. את צודקת, בואי נדבר פשוט. מה זאת אומרת היא החליטה לצבוע? לא יודע, נוגה. אין לי שליטה על מה שהיא עושה כשאני לא כאן. וכשאתה כן כאן? מה אתם עושים כשאתה כן כאן? די, את יודעת שאני חייב להיות כאן. ברור, זאת מלחמה. אל תתייאש, גיא. בסוף תנצח. תכין לה כמה כוסות תה והיא תיכנע בסוף. מסאז' היא לא ביקשה? נוגה, את יודעת מה אני מרגיש עם כל הנושא שלה, נכון? לא, אני כבר לא יודעת שום דבר, גיא. מתי כל זה ייגמר, מה פתאום הכנת לתה? מה, זו טקטיקת לוחמה חדשה? די כבר, די! הכנתי לעצמי כוס תה, היא ישבה והסתכלה, שאלתי אותה אם היא רוצה גם והכנתי לה. את רוצה להמשיך לטחון את הנקודה הזאת? אוף. מה זוהר רצתה ממך? היום, לפני שהיא עזבה את המשרד, היא ביקשה ממך משהו. לא שמעתי בדיוק מה, חופש אולי? חופש, כן. יום חופש. למה? לא יודע, רצתה לנוח, סידורים, משהו כזה. תגיד, כשהיא דיברה איתך ועם יובל על הקשר שלה עם דן, מה היא אמרה בדיוק? סיפרתי לך. היא אמרה לכם שהיא מאוהבת בו? כן. היא אמרה לכם שהיא ממש מאוהבת בו? לאן זה מוביל, נוגה? סתם. מה סתם? נראה לי מוזר. מצד אחד היא אומרת לכם שהיא שלחה את המכתב האנונימי כי היא נורא מאוהבת בדן. מצד שני, יש לה חבר? חבר? לזוהר? מעניין. ממתי יש לה חבר? לא יודעת ממתי, אבל לפי איך שהיא מדברת עליו נראה שהיא מאוד מאוהבת בו. מוזר? זה לא משהו מוזר. החלק הבאמת מוזר זה שאנחנו לא יודעים שום דבר על החברות הזאת. למה? אתה לא רוצה לדעת מי החבר שלה. מי החבר שלה? רענן. בסדר? בסדר. תרגע אבא, גיא טיפל בעניין. פעם באמת. איזה עניין? של החוב שלך. יופי.
שתית? תראה, את השתגעת. תנשום עליי. בסדר. 4 ימים לא התקרבתי לבקבוק. בגלל זה אתה צועק כל הזמן? לא! מה קרה לך? יש ארוחת ערב מחר אצל דן ויסמין. יום הולדת לדן. טוב, האמת היא... יופי, דווקא אני משמרת. מה, זה מה שמעצבן אותך? לא, לא, לא. אנחנו נבטל. למה לבטל? נדבקה אליי בחורה. בחורה? הופה. דורי, שום הופה. אני בקושי מכיר אותה וכבר רוצה לבוא להכיר את המשפחה. היא אומרת שהיא הדייט שלי. טוב, איום ונורא, אבא. תשתוק לה על זה. דורי, אני לא יודע מי, מה, מו, והיא כבר רוצה לבוא איתי ליום הולדת של אח שלי. מה, שתיתי את המרק, אפשר לחשוב, כבר להכיר את המשפחה. איפה אתה מכיר אותה? אני לא מכיר אותה. אני רואה שמישהו פה מאוהב. זה מאוהב, דוריני, זה מהאנונימים, נו. ביקשה ממני לבוא, לשתות איתה מרק. שתיתי איתה מרק, עכשיו היא רוצה להכיר את כל המשפחה. יפה? אני לא שמתי לב בכלל, אבל יפה. זה כלום. אוי, כן, אני מתחילה לקלוט מה קורה פה. שזה לא יהיה מלוח מדי. אסור היה לך להכריח אותי ללכת לשם. זה טעות, נו, אני אומר לך, הוא היה מספר לי דבר כזה. בסדר, אם אתה בטוח. אני לא מבין, היא אמרה לך בפירוש שזה רענן או שהסקת את זה? היא אמרה לי בפירוש שזה רענן, גיא, ואני וידאתי ושאלתי אותה שוב ושוב, וזה רענן. אני לא הייתי אומרת לך סתם. אז למה היא לא מדברת על זה? היא לא, אף פעם לא הזכירה את זה במשרד. אמרתי לך, כי זה סוד. היא השביעה אותי לא לספר לך. מה, היא השביעה אותך? אני בגנון הייתי... נו, מה אני אעשה שהיא ילדותית? היא השביעה אותי פעמיים, גיא. היא הייתה ממש בלחץ מזה שתדע. למה זה כזה סוד? לא נראה לי. משהו לא נראה לי. שרענן יסתיר ממני דבר כזה? תראה, היא נשמעה מאוד אמיתית. אבל הוא חבר שלי, החבר הכי טוב. אז אולי האנשים שאתה מסתובב איתם הם לא בדיוק מה שאתה חושב. לא עונה לי. אולי שוב העלבת את אחותו. לא שמת לה ננה בתה? נוגה. הוא כבר רגיל לזה שאתה אוהב להתנצל. נו די כבר. אתה קולי. אז למה אתה לא משאיר הודעה? כי אני רוצה לראות את העיניים שלו כשהוא מסביר לי מה קורה. אני אקפוץ אליו. יופי, עד שיש לנו לילה אחד בשקט בבית. טוב, אני אלך אליו מחר. למה? אולי אחותו כבר הגיעה הביתה. רגע! מה קרה? חשבתי שזה אבא, לב ירד לי לתחתונים. אמא, זה בסך הכל עוגה, זה לא שאת עם גבר אחר. תפסיק לקשקש. אסור שהוא יחשוד בכלל. הפעם אני רוצה שזאת תהיה הפתעה מארץ ההפתעות. את תמיד רוצה. והרי כרגיל הוא יגיד שהיה ברור לו ושאת היית שקופה ואת תתבאסי. לא, הפעם יש לי תוכנית מעולה. אני צריכה עזרה שלך בכמה דברים קטנים. נו. אני רוצה שתגיע מחר קצת יותר מוקדם הביתה, כשאבא ואני עדיין נהיה בספה. אתה יודע, תארגן כאן את הכל, תבדוק שלא יהיו פאשלות. הזמנתי קטרינג, הם צריכים להיות כאן ב16:00. בסדר. לא תהיה לך הרבה עבודה, הם מביאים הכל. אני רק רוצה שתערוך את השולחן ל10 אנשים. 9. 9 אנשים. 9. 3 מנות לכל אחד, סט סכו"ם לכל מנה. אולי כדי שאני בכלל לא אלך לעבודה? זה 2 דקות. ויש גם כמה בלונים במגירה, אני רוצה שתתלה אותם. כמה בלונים? אני רוצה שתמלא את החלל, שיהיה מוצף בצבעוניות מזהירה. תגידי, אמא, את בסדר? כן? למה שאני אהיה לא בסדר? הכמות בלונים שיש שם את יכולה למלא את החלל החיצון. שאתה והבדיחות שלך. כן, אני והבדיחות שלי. בחדר השינה, בארגז של המצעים, החבאתי שרשראות משגעות, אני רוצה שתתלה גם אותם. וזהו.
אתה יודע, תפזר אותם ככה בין הבלונים, כאילו לא מתוכנן. וזהו. אני רק רוצה לסיים כאן עם הדובדבנים ונעביר את הכל למקרר של השטיינמנים. סיכמתי עם טובה שנאחסן אצלה את הכל עד מחר. אבל אל תשכח להחזיר את זה למקרר שלנו מחר כשאתה מגיע. אולי תרשמי לי. 9 אנשים. צבי מביא איתו ידידה, ותזכיר גם לגיא ונוגה. משהו קטן תגיד להם, לא יותר מדי גדול, אתה יודע, שלא יצפו. מה? בחיק המשפחה, יובי, מה אתה עושה לי פרצופים? זה יהיה נורא נחמד. אבא ואני נחזור מהספה בערך ב7, וכל הדרך אני אגיד לו שאני ארוצה מעייפות, ויחשוב שהספה הייתה ההפתעה, ואנחנו נבוא הביתה, אתם תשבו כולכם בחושך. אבא ייכנס הביתה, ידליק את האור, ולא יאמין. את בטוחה שאת בסדר? למה אתה כל הזמן שואל אם אני בסדר? מה, אני נראית לא בסדר? קצת מתרגשת בגלל היום הולדת. אין לי כוח לריב יותר, נוגה. גם לי לא. מיכאלה? אל תפריעו לעצמכם. אני אשים את המאוזניים. לילה טוב. נוגה. מה לקחת לך? אתה רוצה את החולצה הירוקה? נוגה, אני נשאר. נוגה. למה אתה איתה? מיכאלה! אני מזהיר אותך, אין לי כוח ואין לי עצבים להצקות שלך עכשיו. בסדר. אני רוצה לישון. לישון! לילה טוב. שמעת מה שאמרתי? תרד ממני, כבר אמרתי לילה טוב. כאילו יש למישהו כוח להציק לך. אז בשביל מה זה היה עכשיו, השאלה הזאת? רציתי להבין. להבין מה? שאלה פשוטה. אני מסתכלת עליך, אני מסתכלת עליה, ואני לא מבינה מה מחבר ביניכם. לא יודע. לא חשוב, לילה טוב. אף פעם לא חשבתי על זה. נראה לך שכל הזוגות יודעים מה מחבר ביניהם? בלב? מה זה? אולי הם לא יודעים להגיד את זה במילים, אבל יש להם את התשובה בלב. מאוד נחמד לי, נוגה. אנחנו ביחד. היא מציאותית, היא דואגת לי, מאזנת אותי. כשאני איתה אני לא עושה שטויות. אתה רוצה לעשות שטויות? לא. טוב. מה טוב? יש לי קליטה לאנשים, גיא. אני קולט אותך. נראה לי שאתה לא באמת עושה את מה שהיית רוצה לעשות. הבנתי. מה שאני רוצה זה אותך, נכון? לא. גם איתי אני לא באמת חושבת שרצית. אתה נשאב לתוך דברים פשוט כי הם קורים. ככה גם היה איתי, פשוט נשאבת פנימה. ועכשיו אותו דבר איתה. למה? בגלל שהיא הייתה פה באזור במקרה? יום אחד אתה עלול להתעורר ולראות שאלה בכלל לא החיים שרצית. אני עייף. לילה טוב. לילה טוב. אפשר לשבת? ציננת אותי? היה לי שמחה. איזה שמחה? חתונה של בדודה. כמה זמן? מחוץ לעיר. גם הדג שלי קצת חולה. נמו חולה? ולא חשבת להרים טלפון להודיע?
טוב, הפעם אני מקבל את ההתנצלות שלך. אבל שזה לא יקרה יותר, המצב שאני משאיר לך הודעות כמו בחורה. שב. כמה זמן אתה איתי, מושיקו? הרבה. כמה שנים? 10, 11, מי סופר? 13. 13 שנים. אני זוכר אותך כזה קטן. לקחתי אותך שלא ידעת כלום. לימדתי אותך כל מה שאני יודע, ויותר. אין אף אחד שאני סומך עליו כמו שאני סומך עליך. משה, זה יותר ממשפחה מה שיש בינינו. 13 שנים, ולא תפסתי אותך פעם אחת על שקר. ורציתי שתדע שאני מעריך את זה. רציתי בדיוק לדבר איתך. מה? בקשר לצבי אקריש. מה איתו? לא שברתי לו את הרגל. זה מה שרציתי לשמוע. הורדת לי אבן מהלב שזה בא ממך. כן, זה... רציתי להגיד לך. ועכשיו, תגיד לי עוד משהו. למה לא שברת לו את הרגל? הלו? סילבי. סוף סוף. נו, יש תשובות משסק? איך עוד לא? אבל את אמרת לי שהיום... מתלבטים? בין מי למי? אני לא מאמינה. עוד פעם הקלודין הזאת? אבל את מי הם מעדיפים? את מי הוא יותר אהב? את דיברת איתו, את לא שמעת בקול שלו? טוב, אז מתי יהיו תשובות סופיות? בסדר, בסדר, בסדר. ביי. כן. בכל מקום שמישהו נכנס, מישהו יוצא. אומרים שלך יצאו, אני נכנסתי. האיזון של לאן נעלמת? בפרספקטיבה שלי אני לא נעלם, אני תמיד נמצא, זה הזולת שנעלם. למה לא החזרת לי טלפונים? אני עוד אחזיר. זה מצחיק אותך. בכל דבר יש גרעין של קומדיה. תפסיק כבר עם כל המשחקים האלה. אתה בא והולך, אתה שוכב איתי ואז אתה נעלם. מי אתה חושב שאני? תרגיעי שמש, תחיילי את המערכת. תאפסי את הסיסטם, די, תרפי את די העיגול. כבר! אני לא מבינה שום דבר ממה שאתה אומר. מה? אני לא מבינה כלום מהדיבורים שלך. באמת לא מבינה? כן, אני באמת לא מבינה. תגיד, אתה דפוק או משהו? אתה לא יכול לדבר כמו בן אדם נורמלי? למה אתה אומר כל הזמן, תרבי את הסיסטם? תרבי את העיגול. את המשולש של הפיצה, בסדר? נמאס לי כבר מכל הדיבורים התלושים האלה. באמת לא מבינה? כן, אני באמת לא מבינה, זה כמו סינית. אני לא יודעת, אולי אני מטומטמת. אבל מה זה? אבל זה נשמע טוב. לא, זה נשמע מטומטם וזה נשמע פלצני. זה נשמע כאילו אין לך מה להגיד, אז אתה שם מחבר לעצמך כל מיני מילים שלא קשורות אחת לשנייה. ואתה עושה את זה כדי שאנשים לא יבינו אותך ויחשבו שהם לא מבינים אותך, כי הם טיפשים מדי. אבל בעצם מי שטיפש כאן זה אתה. אתה סתם לוקח לעצמך כל מיני מילים ומשפטים ופתגמים מספרים שאתה אפילו לא מבין. אתה יודע מה? אולי זה כל כך מטומטם מה שאתה אומר, שבאמת עדיף שזה יוצא מעורפל. מה אתה חושב? שזה יוצר לך תדמית אינטלקטואלית? כן. זה ממש לא. טוב. רוצה שאני אלך? מה פתאום? מה פתאום שתלך? לא הבנתי, היית אצלו בבית? הייתי כבר בפנים. תפסתי לו את הרגל, התחלתי לשבור אותה. נו. ואז הגיעה אישה. אישה? ועוד אישה, ועוד אישה. הגיעו אליו אנשים. הגיעו אליו מלא אורחים, גברים ונשים. נו, מכל הסיפור הזה לא הבנתי למה לא גמרת לשבור את הרגל אם כבר התחלת. כשהאורחים שלו מסתכלים עליי,
ממש באותו חדר היו איתכם? באותו חדר. לא היה לי סיכוי לשבור. הייתי חייב להסתלק משם לפני שיקלטו את הפרצוף שלי. טוב, פעלת נכון. אבל דבר אחד אני לא מבין. למה שיקרת לי? למה לא סיפרת לי מה שאתה מספר לי עכשיו? אני רוצה תשובה, משה. כי זה כואב. יש לי רגשות אליך. בגלל זה. אה? אני יודע שיש לך רגשות אליי, אז... לא רציתי לאכזב אותך. אמרתי, למה שתתאכזב? אני אגיד לך שעשיתי את העבודה, ואתה תהיה רגוע. אחר כך אני אלך ואעשה את העבודה. היום, חשבתי שהיום אני אלך לגמור עם זה. לא רצית לאכזב אותי. כן. נו, אתה רואה כמה חשוב לדבר על דברים? לברר? אני כבר חשבתי שאתה משקר לי. חס וחלילה, גרשון, אני בחיים לא אשקר לך. בפעם הבאה, אם קורה כזה מקרה, תבוא תגיד לי את האמת, אל תפחד עליי. בסדר, אני מבטיח לך. אני אלך היום, אני אגמור את העבודה. לא, אין צורך. אל תתאכזב. אני נתתי את המילה שלי לחי אקריש, שאני לא משפץ את אבא שלו בינתיים עד שיחזור אליי עם תשובה. אבל תתבאס. יהיו עוד הזדמנויות אחרות. אני אפצה אותך. אני אשלח אותך לעבודה אחרת, טוב? טוב. איזה ילד אתה. איזה נשמה. מקצוען, אבל ילד. הגענו! לא צריך לצעוק, יסמין, אני רואה. אני צועקת? סליחה, זה מההתרגשות. איזה כיף שעוד מעט תכיר את כולם. אני כל כך מתרגשת, הם שמעו עליך כל כך הרבה סיפורים, הם כבר משתגעים לפגוש אותך. זה הקפה שלנו. נחמד מאוד. נכון משגע? כאן כולם יושבים אחרי הטיפולים ומשלימים את הפינוק בקפה ועוגה. וזאת דקלה. דקלה עובדת כאן בבית הקפה. תכירי? זה דן שלי. זה כיף להשוויץ בך. הדלפק שלי, לא ראית? דלפק מנהל את ההזמנות. נו, כל הכבוד, יסמין. נכון. באמת יפה מאוד. מה, צריכה להיות תקועה מאחורי הדלפק הזה כל היום? מה פתאום תקועה? אני פה רק מדי פעם. אני מסתובבת, בודקת שהכל בסדר, אני בכל מקום. ואתה רואה שם את הפתח הזה? משם נכנסים לחדרי הטיפולים. יש שם מקלחות, וליד המקלחות יש סאונה וג'קוזי מאוד גדול. אביחי? אני רוצה שתכיר את אביחי. אביחי זה דן שלי. דן, אביחי. נעים מאוד. שמענו עליך הרבה. גם דן שמע עליך הרבה. נכון, דן? אביחי, הבעלים של המקום. אז מה, פתחת ספה? כן? כן, זה הג'וק האופנתי עכשיו, אני מבין. ג'וק מאוד מאוד חשוב, אבל... אתה לא צריך למכור את זה לי, אני כבר כאן. מה, אבל זה משתלם המסאז'ים האלה? אפשר לחיות מזה בכבוד? מה איתך? שמעתי שלך לא היה יותר מדי מזל לאחרונה. תחום הקריירה. חמש, 1, 4, 3, 9, 6, 2, 6, 8, 8, 3, 9. יולי 2005, כן. כן, יהושע דניאל. כן, אני בעל הכרטיס. נכון. רגע! אוקיי, אני אבוא לאסוף את זה עוד 20 דקות. תודה רבה. תודה. רגע!
לא, מה קורה, איש? מה העניינים, חיה רע? רעבים? באת בזמן, בדיוק הזמנתי לאמא שלא יכולה אני אצלצל שיביאו לי כפול. נראה לך צלעות כבש ופתה כבד אווז? לא, אני לא רעב, תודה. הרגע אכלתי. שמענו עליך, אחרי זה שלא תחסה לי את הפתה. טוב? תגיד, אתה כועס עליי? כועס? יש לך חברה חדשה ולא דיברת מילה? מי? זוהר? איך אתה יודע? למה לא אמרת לי כלום? כי אתה יודע, לא היה מה להגיד, לא היה עוד כלום, זה רק ההתחלה. מה זה משנה ההתחלה? כולם אצלך נגמרות בהתחלה ותמיד אתה מספר הכל. כשאין בלגן אני אספר לך הכל, אבל היה לך יותר מדי, לא? מיכאלה, הרעיון של נוגה. מה? יותר מדי דברים על הראש, מה אתה צריך גם את השטות הזאתי? טוב, זה לא כזאת שטות רענן, מדובר פה במזכירה שלי, אתה יודע. זה בסדר שתהיה גם המזכירה של ראש הממשלה, בשבילי זה עדיין לא איזה ביג דיל, נכון? כשזה יהיה אני אגיד לך. מה נראה לך, שאם זה היה רציני לא הייתי מספר לך? אתה מעליב אותי. טוב, רבע שעה אני כאן, הולך להביא לנו את האוכל. מה, לא שולחים לך? אתה יודע, זה... מקום כזה, הם לא עושים משלוחים הביתה. תגיד, כמה זמן אתם ביחד? מי? אני יודע, אנא ערף. כמה שבועות? לא סופר איש, לא סופר. מה, חודש בערך? משהו כזה, בערך. תראה טלוויזיה, אני תכף חוזר. ביי. לא מבין, מה אמרת לו? אני לא מה אמרתי, אמרת לו? אבל דן, אל תכניס את עצמך עכשיו. הוא צריך לדעת למי עוד פה אמרת. אני לא מבין את העניין הזה, מה זה? הבעיות האישיות שלי בעבודה לא צריכות לעניין פה אף אחד, לא צריכות להתפרסם בכל הארץ. תכף מחר אני אפתח עיתון, אני אקרא לתחורים שלי. אביחי, זה לא כל הארץ, הוא ידיד קרוב, שיתפתי אותו במה שקרה. אולי הוא יוכל אפילו לעזור לך למצוא עבודה. כאן. זה מקום מאוד מכובד, דן. מקווה מאוד שהוא לא נפגע ממה שאמרת. ואני אומר את מה שאני חושב, אם הוא החליט להיעלב זו בעיה שלו. יכולת להגיד מה שאתה חושב בצורה קצת יותר תרדים נחמדה. ממני, תגידי, החלטת להתלבש עליי עכשיו? בסך הכל, מה אני אומרת, דן? אז אין לי כוח לשטויות האלה, בסדר? אין לי כוח לשטויות האלה. את יודעת בדיוק באיזה מצב אני נמצא. ברור, חמוד שלי, חס וחלילה, להפך. די. דן, אתה יודע כמה אני מאושרת שאתה כאן. היום הזה הוא רק שלך. שלך ובשבילך. רק כיף ופינוקים. אז תרדים ממני. אז בוא איתי, נתחיל. אין לי מצב. זה יעשה לך מצב רוח, תאמין לי. בוא, אני אתן לך חלוק, יש לך מסע שוודי בעוד כמה דקות, ואחר כך שיאצו, שזה פשוט, זה חלום. אחר כך לסיום תתפנק לך בסאונה, בג'קוזי. תאמין לי, כל הצרות ייעלמו. נו, אתה תרגע שלא תאמין. בוא איתי כבר. זה יהיה נהדר. סליחה? איפה כאן זה החדר טיפולים? אני הזמנתי חבילת ספה. הנה זה כאן. מעולה. פשוט נמאס לי מכולם בזמן האחרון. כולם תקועים בטריפים שלהם, באגו שלהם. אף אחד לא מקשיב, אף אחד לא מתייחס. אני צריכה קצת יחס. יחס פשוט ונורמלי, אתה מבין? להרגיש שעומד מולי בן אדם לשם שינוי. אני מבין, כן. אני מצטערת, לא התכוונתי שזה יצא ככה. לא התכוונתי ככה להתנפל עליך. אבל אני באמת לא מבינה מה קורה בינינו. את יכולה לשאול מה שלא ברור לך. לא ברור לי אם אתה רוצה או לא רוצה. רוצה או לא רוצה מה? אותי. וצוף, בבקשה דבר ברור, במילים פשוטות. אתה רוצה שנהיה ביחד? אני פשוט יודע שאני מאוד נמשך אלייך. וזהו? אני חושב שאת יפהפייה, אני אוהב את החיוך שלך. וזהו? כן, פחות או יותר. אז אתה רוצה שנהיה ביחד רק בשביל סקס? לא. אז מה אתה רוצה? אני לא מבינה כלום, מה אתה רוצה? אני רוצה לזרום. מה זה לזרום? אני תמיד בעצמי אומרת לזרום ואני לא יודעת מה זה. מה זה? לא לחשוב יותר מדי, לעשות מה שנכון באותו רגע. כאילו, אם בא לך לזרום, אז בואי נזרום ונראה לאן זה יוביל. זה לא עוזר לי הרבה. טוב, זה מה שיש לי כרגע. תראי,
טוב לי להיות איתך, ואני רוצה לזרום בלי לחץ. אז אם בא לך, סבבה. אבל אם לא, אני יכול ללכת. גם כשאתה מדבר ברור, אני ממשיכה להרגיש שאני בערפל. טוב. יותר ברור מזה באמת שאני לא יכול להיות. טוב, בוא נזרום. באמת? כן. בואי אליי, אישה חכמה, בואי. רק בהם אני מזמין תמיד. תנסה להיזכר, מתי זה התחיל? התחיל מה? עם זוהר. זה היה כשמיכאלה הייתה בצרפת? די, איש, מה, אתה רוצה לבאס לי את הארוחה? מה קרה לך? כולה קטע. מה היא אמרה לך? מה, היא עושה בזה הרבה יותר ממה שזה. היא לא אמרה לי, היא אמרה לנוגה. היא אמרה שאתם אוהבים. עכשיו באמת הלך לי לתיאבון. אוהבים? אני נראה לך מואב? היא משגעת אותי. היא לא יורדת לי מהפריד, הבחורה הזאת. אני עוד לא החלטתי אם אני רוצה בכלל, והיא לא עוזבת אותי. ומה עכשיו, היא מנסה מניפולציה דרך נוגה? היא מפחידה אותי. באמת. מפחידה אותי. מה זה? היא אובססיבית. אז למה אתה לא מספר לי אם היא לא יורדת לך מהווריד וכל זה? כי אין מה לספר לך. אין שום דבר מה לספר לך. כלום. מתי אני מספר לך? אם היה סקס טוב, אם היה סקס רע, אם מישהי הייתה פצצה. אבל כאן כלום. שום דבר. לא טוב, לא רע, לא באמצע, סתם. טוב, תאכל, נו. די, נו, באמת, יצא לי כל התיאבון עם כל השאלות האלו. מה, היא מנסה לביית אותי בעזרת נוגה? מה היא חושבת, שאם היא תשלח אותך לכאן, אז אני אציע לה להתחתן? באמת, הסתבכתי. וואלה. טוב, תרגיע, אחי, אתה יודע, לא רציתי להרגיז אותך, פשוט רציתי לדעת איך אתה מרגיש, איפה אתה עומד, כי אני חושב שיש לה עוד גברים. זה בדיוק מה שאני מנסה להגיד לך, אני בטוח שיש לה עוד גברים. היא בחורה כזאת, התפרעת לכל הכיוונים. הדבר הראשון שהיא תצליח לתפוס ברשת שלה, היא תנסה לביית אותו. כן, מה, בשביל זה באת? כן, אתה יודע, דאגתי לך, וגם רציתי לדעת מה... עזוב. תביא חתך פתה. אבל אני ידעתי, תעזוב את האוכל שלי בבקשה. בשקט, יא קמצן. מה קורה, אתה שורד? משתדל. מה עם מיכאלה? מה? אין לי כוח לדבר עליהם. לא נורמלית, אחותך. איך יצא לכם במשפחה כזאת מפלצת, אה? אני ממש שמחה שהיה לך טוב אצלנו, מייק. אחלה. אני מאוד מקווה לראות אותך שוב. למה לא? הנה, זה מדפיס כבר, כרטיס שלך. תחתום לי כאן, מייק? בבקשה. תודה. אז להיט, מקווים לראות אותך שוב. אחלה. היי. היה לי מסע שוודי בסאונה, כמה זה? איך נהנית אצלנו? בסדר. היו בעיות? האמת שזה יכול היה להיות מושלם. זה היה נהדר, חוץ מאיזה שרץ סוטה שנאלצתי לפגוש בסאונה ושהרס לי את כל השלווה מהמסאז'. מה, לקוח הטריד אותך? למה זה חתיכת אידיוט ששכבתי איתו כמה פעמים ועכשיו הוא חושב שהוא יכול לבוא ולהתנפל עליי מתי שהוא רוצה. ועוד נשוי, את מבינה? אני אדבר עם הבעלים של המקום, עם אביחי, אנחנו נפצה אותך. כן, תדברי איתו, כי אסור לכם להכניס לכאן אנשים כאלה, מה זה? מה זה צריך להיות? מה, השדיים שלי נראים לך למכירה או משהו כזה? מה זה? אוי ואבוי, את לא תשלמי, אל תדאגי, אני אטפל בזה. חתיכת פוץ זקן ומגעיל, סוטה חרמן. אתם צריכים לשים כאן רשימה שחורה. זהירות, לא להתקרב לנבלה, ככה תכתבו, ותשימו גם שם שכולם יראו. ומתחת תשימו איזו תמונת ענק של החלאה החרמנית הזאת, עידן אקריש.